לפני 3 שנים בדיוק נחת בארץ קיה נירו, הקרוס אובר הקומפקטי ההיברידי הראשון בישראל שפתח נישה חדשה. בזמנו שהושק הדגם בארץ נשאל היבואן מה יהיה צפי המחירות של הדגם והוא סירב לנקוב במספרים. משום שמדובר בנישה חדשה והוא לא יודע מה יהיה הביקוש אליה, אבל הוא צפה שיהיה לה ביקוש יפה. היום 3 שנים אחרי אנחנו יודעים שנמכרו כאן לא פחות מ-18,000 עותקים של הנירו, רובם מהדגם ההיברידי הרגיל והמוכר, וחלקם הקטן גם מהגרסה של הפלאגין שלו. עכשיו הושק בארץ גרסה חדשה שכוללת מתיחת פנים לדגמי 2020. בוא נעיף מבט מה יש לה להציע. בגדול מדובר באותו קרוס אובר קומפקטי וחביב למראה שזוכה בצורה המחודשת בחזית נאה יותר למראה, קצת יותר קרבי, גריל עם שחור בוהק, פגוש חדש, פנסים חדשים, לד בצורת חצים כאלה מיוחדים. מעבר לזה אנחנו פוגשים בצד חישוקי גלגלים 16 אינץ' בעיצוב חדש, שמשות אחוריות בגרסת ה-X, מסילות בצבע אפור. למרות שהדגם מתויג כקרוס אובר עם גובה של 1.54 מטר, הוא לא גבוה משמעותית ממשפחתיות רגילות, אבל יחד עם זאת הוא עדיין נותן תנוחת ישיבה גבוהה יותר ומרווח גחון של 16 סנטימטר שמאפשר לכם קצת יותר יכולות בשבילים רגילים, לא נסיעות שטח. מעבר לזה יש לנו עיצוב מחודש לפנסים האחוריים שמבוססים לד, פגוש חדש עם פנסים בעיצוב חדש. כשמגיעים לנפח תא המטען יש לנו נפח מכובד של 401 ליטר כולל גם גלגל רזרבי. אחת התלונות העיקריות שהיו בנירו הקודם נגע לאיכות של תא הנוסעים והעיצוב המעט פשוט שהיה לדגם. במסגרת מתיחת הפנים טיפלה קיה בכל הנקודות תורפה האלה. כל הדשבורד עוצב מחדש, איכות החומרים הפכה להיות גבוהה יותר עם פלסטיק רך שמלווה אותנו בחלקים גדולים של תא הנוסעים. אמנם בדלתות יש לנו קצת יותר מדי פלסטיק קשיח, קצת הרגשה פלסטיקית, קצת אווירה קהה מדי. מצד שני יש לנו פה את כל הגימור של השחור המבריק הזה, מולטימדיה חדשה עם מסך 8 אינץ' שנראית מצוין ומשתלבת היטב, אפילו מראה קצת יוקרתי באוטו, אפשרויות של טיפול של פנגו כמובן, טוב כרגע הוא לא מחובר, אבל יש לנו גם ווייז שגם הוא כרגע לא נדלק לנו. מעבר לזה יש לנו בקרת אקלים כפולת אזורים, יש לנו פתחי מיזוג אחוריים, יש לנו בגרסת ה-X הנבחנת כאן גם כניסה והנאה בלי מפתח, לוח שעונים דיגיטלי מלא, בגרסה של ה-LX שמגיעה לצי הרכב יש לנו מסך קטן יותר דיגיטלי. המושבים כאן בגרסה הזאת הם משולבים בד ואור, שזה יותר במציאות כנראה דמוי אור. מעבר לזה יש לנו בלם יד חשמלי, שלל משטחי אחסון. קצת חסר לנו טעינה אלחוטית לטלפון שהופכת להיות פריט יותר פופולרי. יש לנו פתחי מיזוג בעיצוב חדש, הם צרים אבל הם יעילים בסך הכל שנוסעים עם המזגן. ויש לנו כמובן הלוח שעונים הדיגיטלי, ניתן לשחק איתו ולעצב אותו לפי מה שרוצים לראות. כמו שניתן לראות עד כה במבחן אחרי יומיים של נסיעה אנחנו עומדים על ממוצע של 18.5 קילומטר לליטר, מכובד מאוד. בסך הכל התקדמות מאוד גדולה, סליחה, מאוד גדולה ביחס לדגם היוצא. מעבר לזה, עם בסיס גלגלים של 270 סנטימטר, מדובר במכונית מרווחת למדי, גם במושב האחורי. יש לנו פה לרשות אלה שיושבים מאחור, יש לנו גם פתחי מיזוג אחוריים, שמגיעים דרך אגב רק בגרסת ה-X. חסר לנו פה איזה יציאה של 12 וולט או של USB לטעינה של טלפונים סלולריים. מעבר לזה המושבים עצמם מאוד נוחים ויש לנו משענת יד מרכזית עם מחזיקי כוסות. כשיוצאים לדרך מדובר באותה מכונית למעשה ששוקעה כאן בצורה הקודמת. מנוע 1.6 ליטר ומנוע חשמלי שמפיקים 141 כוחות סוס ומשודחים לתיבה אוטומטית כפולת מצמדים. הביצועים הם בסך הכל זריזים עם 11 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש. צריכת הדלק דיברנו עליה, היא עומדת על 18.5 קילומטר לליטר בממוצע.
ומעבר לזה מדובר במכונית שהיא בסך הכל שקטה למדי, אם כי לא ממש שקטה כמו שהיינו מצפים מכונית היברידית. בכל מקרה, ביחס למכוניות בנזין ובוודאי דיזל, מדובר במכונית שקטה. דבר נוסף, בסעיף הבטיחות מגיעה המכונית עם חבילת בטיחות מקורית ומתקדמת שכוללת התרעת שמירת מרחק עם בלימה אוטונומית, התרעת סטייה מנתיב עם תיקון אקטיבי של ההגה, בקרת שיות אדפטיבית שעברה חידוש בדגם החדש וכוללת גם פונקציה של זחילה בפקקים, מאפשרת שימוש והצירה של המכונית עד לצירה מלאה, וברגע שהרכב מתקדם לפנינו, הרכב שלנו מתחיל לנסוע אחריו אוטומטית ולא זקוק להתעוררות, שנעיר אותו עם דוושת הגז או משהו כזה. מעבר לזה יש למכונית 7 כריות אוויר, בציון מלא ובפתיחות, במבחן הריסוק של 5 כוכבים. בסיכומו של מבחן, קיה נירו ממשיך להציע את אותה נוסחת קסם שעבדה עד כה מצוין וכנראה תמשיך גם לעבוד הלאה. הדגם מציע את אותו מרכב קומפקטי, משפחתי, מרווח למדי, בטיחותי מאוד, חסכוני בדלק עם 18.5 קילומטר לליטר במבחן, מאובזר יפה מאוד בעיקר בגרסת ה-X, ועכשיו גם עם הרי קצת יותר מלבב מבחוץ והרבה יותר נעים בתוך תא הנוסעים. הבעיה העיקרית של הנירו עומדת דווקא בראשון לינואר הקרוב 2020 עם עליית המס מ-30% ל-45% שאמורה לייקר משמעותית את הדגם. יכול להיות שאם הדגם הזה יתייקר למעבר ל-150,000 שקל הוא יהפוך להיות פחות רלוונטי כבר בארץ. אנחנו מעריכים שלפחות בשלב הראשון ההתייקרות תהיה קלה יותר, כנראה של 1,000, 2,000, 3,000 שקל סדר גודל, מה שלא יבריח את הלקוחות מעולם הצוגה וייתן לפחות במחצית הראשונה של שנת 2020 לנירו עוד כנראה כמה אלפי מחירות. בסך הכל מדובר בקרוסאובר היברידי מאוד מוצלח וגם אפילו ביקוש לא רע בשוק המשומשות.